שוחד בחירות ותפירת מכרזים. אלה החשדות שעומדים בימים האחרונים במרכז חקירה של היחידה הארצית לחקירות הונאה של המשטרה, סביב הבחירות האחרונות לראשות עיריית שדרות. בידי חדשות 10 הגיעה הקלטת שעומדת במרכז הפרשה. הנה הכתבה של אלמוג בוקר. מצלמה נסתרת שהוצבה על פי החשד בפגישה בין ראש עיריית שדרות לאחד הקבלנים הגדולים בעיר לפני הבחירות. תיעדה באופן נדיר את מה שמתרחש מאחורי הקלעים של הבחירות ברשויות המקומיות. הזמן, כמה ימים לפני הבחירות בשדרות ב-2008. המקום, ביתו של שמעון כהן, חברו ומקורבו של ראש העירייה. אחת הדמויות שצולמה בסרט והייתה נוכחת בבית, סיפרה לי שהפגישה נועדה לסכם דרכים לחלוקת הכסף, להטיית מכרזים. במרכז הקלטת הזאת שמסעירה בימים אלה את שדרות עומדים 3 אנשים. דוד בוסקילה, אז מועמד וכיום ראש עיריית שדרות, שמעון כהן, מקורבו של בוסקילה, והקבלן יחיאל בן שימול. הקלטת שהגיעה לידי חדשות 10 הועברה ביום שישי גם לשלוחה הדרומית של היחידה הארצית לחקירות הונאה, שמיירה לפתוח בחקירה נגד המצולמים, בחשד למתן שוחד בחירות בתמורה לקבלת מכרזים אחרי הבחירות. חוקרי המשטרה שצפו בקלטת חוקרים כעת האם סיכמו בה המשתתפים על עבודה משותפת אחרי הבחירות. בדיקה בלשון המעטה מאוד מאוד מקיפה ורצינית. צריכה פה לערך בדיקה בלשון המעטה מאוד מאוד מקיפה ורצינית. 4 כך גילו החוקרים בקלטת התכוננו גם ליום שאחרי הבחירות אם תיפתח ועדת חקירה, והבטיחו כי יישארו יחד בטוב וברע. המשטרה תצטרך עכשיו לבדוק האם הקבלן תרם לבוסקילה כספים לפני הבחירות, והאם בתמורה נתפרו לו מכרזים, אבל דבר אחד בטוח, מאז תחילת הקדנציה של ראש העירייה, קיבל הקבלן לא מעט עבודות, כמו כאן בבית הספר התיכון עמית. הנה דוגמה לאחד המכרזים שבהם זכתה החברה של בן שימול חודשיים בלבד אחרי הבחירות. חוזה למתן שירותי ניקיון שנחתם ב-20 בינואר 2009. העלות 44,000 שקלים בחודש עבור 4 ימי עבודה בלבד בשבוע, ובסך הכל יותר מ1.5 מיליון שקלים בתקופה של 36 חודשים. אביו של בן שימול אגב זכה במכרז לשיפוץ והחזקת שירותים ציבוריים, בעלות של יותר מ300,000 שקלים בשנה. בקדנציה הראשונה של דוד בוסקילה כראש עירייה לפני 10 שנים כבר הוגש נגדו כתב אישום בעבירות של מרמה והפרת אמונים. בוסקילה הודה בעסקת טיעון כי שינה ייעוד של מגרשים ממסחר למגורים, בלי לדווח כי 2 מהמגרשים היו סמוכים לביתו הפרטי. ראש העירייה נידון ל-250 שעות עבודות שירות. כעת נותר לראות אם גם הפרשה הנוכחית תתגבש לכדי כתב אישום. תגובות לכך, עיריית שדרות, התגובה משם, המכרזים לעבודות הבנייה בעבור עיריית שדרות נעשו כדין. שמעון כהן אומר בתגובה, הקלטת צולמה שלו בידיעתי, אני מברך על כך שמתנהלת חקירה פלילית על כל חשד. עורך הדין ציון אמיר, סנגורו של יחיאל בן שימול, אומר שהידיעה רצופה אי דיוקים, פוגעת ומכפישה בלי כל הצדקה. בהתנהגותו של מרשי, אומר עורך הדין, לא נפל כל דופי. אלמוג בוקר מצטרף אלינו מסדרות, תתקן אותנו על מצב החקירה בשלב זה. כן יעקב, אז גם במשטרה מתייחסים בחומרה לפרשת הקלטת הזאת. היום כבר נחקרו 2 מעורבים, בהם גם האדם שמסר את הקלטת וגם אשתו של שמעון כהן שהייתה בדירה ונשאלה על מה שקרה שם במהלך הצילום של הקלטת הזאת. בשאר המעורבים בפרשה, גם ראש העירייה וגם שמעון כהן ויחיאל בן שימול יחקרו במהלך השבועות הקרובים. עכשיו אנחנו יכולים להגיד יעקב שגורם משטרתי בכיר אומר לנו הערב שלפחות אדם אחד שמצולם בקלטת מסר כספים לבוסקילה לפני הבחירות, זה כמובן על פי החשד. תודה רבה אלמוג בוקר, ואני מניח שתמשיכו תדווח על התפתחות והשתלשלות הפרשה הזאת.